שלום וברכה, צופים יקרים. אני רוצה לספר לכם סיפור נפלא, לראות מה זה עם ישראל, חשיבותו של עם ישראל, כמה אנחנו צריכים לשמוח בזה שאנחנו יהודים. פעם אחת היה מלך אחד, שהיה לו מסביבו כמובן כל השרים שלו, ובראשם הכומר, שתמיד היו מליגים על עם ישראל. יום אחד היה איזה ויכוח בבית המלך על עניין יהדות, נצרות, ואז הכומר אומר למלך, תשמע, אדוני המלך, עזוב אותך יהודים על איזה סתם שטויות, כל היהדות הזאת היא סתם שטויות. ואני אומר לך, הם לא יודעים בכלל במה הם מאמינים, אין להם עמוד שדרה. אומר לו המלך, מה אתה מדבר שטויות? בוא נראה אותך. אתה כל כך מזלזל בהם? בוא נראה אותך, עושה משהו. יום אחד המלך עם הכומר בקרקרה, היו צריכים ללכת לאיזה מקום, ובאמצע הדרך פתאום עובר איזה יהודי פשוט, איזה עגלון, אין לו מושג. מתורה ומצוות, הוא עושה את המינימום של המינימום. המלך אומר לכומר, בוא נראה אותך עכשיו פה, עם היהודי הפשוט הזה מתווכח איתו, מנסה להוציא אותו מדתו. הם עוצרים בדרך, העגלון רואה את המלך, כמו שלום עבודין אל המלך, שלום הכומר. אומר לו הכומר, תגיד לי, מה אתה יהודי, מה יוצא לך מזה? בוא אני אתן לך עכשיו סכום גדול של כסף, כבוד, מעמד. בוא תהיה איתנו, בוא תהיה נוצרי, מה יש לך לעשות עם יהודים, מה אתה זה? אותו יהודי מסתכל עליו, מוריד את הראש, חושב, הכומר מבסוט, עושה למלך, ככה, אתה מסתכל, שתי דקות דיברתי איתו, הוא כבר חושב. הוא אומר, תראה אדוני הכומר, אני לא תמיד חכם גדול, אני בקושי יודע לקרוא, אני עושה שבת, תפילין, מה שאני יודע, אני יודע שאני לא יודע הרבה דברים. אבל אותי אבא שלי לימד אותי משהו אחד. אבא שלי היה סוחר גדול בסוסים, חמורים ובהמות. והוא לימד אותי, תדע לך בני היקר, אם תרצה יום אחד לקנות סוס, ואותו אחד שרצה לקנות ממנו יגיד לך, תביא לי את הסוס שלך ותוסיף לי 10,000 דינרי זהב, תדע לך שזה סוס כמו שצריך, משהו רציני. אבל אם יבוא אחד ויגיד לך, אני אתן לך את הסוס שלי, ואני אוסיף לך עוד 100 דינרים, תדע לך, לך תדע איזה מחלה יש בסוס הזה. תברח מהעסקה הזאת. אומר, תשמע, אדוני הכומר, אתה מציע לי את הדת שלך, ואתה רוצה להוסיף לי פה כסף ומעמד, מאיפה אני יודע איזה מחלה יש בדת שלך? לא רוצה את העסקה. המלך שמע את זה, התפוצץ מצחוק, הוא אומר, תראה את היהודי הפשוט הזה, לא הצלחת לדבר, אתה עם השטויות שלך, המלך נתן לו מתנה הגונה, ואמר לו, לך, לך, לך לחיים טובים ולשלום. הכומר חפו פניו, מה יגיד? רואים מה זה יהודי פשוט, שלא ידע כלום. הוא אומר, אני אחליף את התורה שלי במה? אני לא מבין יותר מדי, אתה רוצה לתת לי כסף? אתה רוצה לתת לי מעמד בשביל מה שיחליף את הדת שלי? ודאי שלא. פורסם השבוע נתון מזעזע. המיסיון השקיע בארבע שנים האחרונות 4 מיליארד שקל במדינת ישראל בשביל להפיץ פה את המיסיון, את הנצרות בעם ישראל. המדינה למשל, התרבות, התקציב של התרבות היהודית שלה במדינה בשנה הוא 500 מיליון נקודה משהו, 500 מיליון ומשהו בשנה תקציב לשירותי דת. המיסיון שמים פה קרוב למיליארד שקל בשנה על הפצת מיסיון ונצרות במדינת ישראל. אנחנו לפעמים מתביישים עם האחים שלנו שגרים לידינו, דלת ליד, שלא שומעים תורה ומצוות, מתביישים לדפוק להם בדלת, בואי תהיה אח שלי בכנסת, תשמע קצת זמירות שבת, תשמע קצת לחד דודי, יכול לפתוח את הלב של הבן אדם. אבל אלה המיסיונרים באים מאיזה חורים בעולם, הרשעים האלה, ולא מתביישים לדפוק בדלתות של אנשים, לא מתביישים לחלק ספרים ברחובות, לא מתביישים לבוא ולתת כסף ולנסות לגרות אנשים. כמה צער זה עושה לקדוש ברוך הוא, וכמה מוטלת עלינו האחריות והחובה למנוע את זה ולקרוא לאחים שלנו. יגיד הקדוש ברוך הוא, זה הרשע הזה בא מכחור בעולם בשביל לנסות לקחת יהודי, לנצר אותו, ואתה האח שלך שנמצא דלת ממולך בחיים, לא קראת לו לשולחן שבת, בוא תעשה איתי שולחן שבת, בואי חברה שלי תהיה איתי בשולחן שבת, בואי נלך בכנסת ביחד, נלך לשיעור תורה, כמה תלונה יהיה לנו חס ושלום בשמיים? לנו צריך לדעת לשמוח ביהדותנו. לדעת שכל תרבות יוון, כל תרבות מצרים שיש היום מסביבנו במדינת ישראל לצערנו, אנחנו יכולים למנוע אותה. כמה שאנחנו נתחזק בתורה ויראת שמיים, נאיב את התורה, נאיב את המצוות, נראה לאחים שלנו, לחבר'ה שלנו בעבודה, במשפחה,
בשכונה, בבניין, וכל מקום שאנחנו נמצאים, נראה לי כמה התורה יפה, כמה היא מקרבת, כמה היא מחברת. בוודאי שאנחנו נצליח בעזרת השם במשימה הגדולה הזאת לקרב את כל עם ישראל לתשובה, נזכה בקרוב לגאולה שלמה, אמן כן יהי רצון.